אוקיי חברים, מחברת אותם חדש. אני יודע שנעלמתי, אבל הנה אני חוזר. אוקיי, אני הולך להגיד לכם את כל הסודות במפה הזאת, שהקוד למפה היא 839273926528. תכנסו למפה הזאת, סבבה? ועכשיו תלכו, לא ללכת לשם, אוקיי? לא ללכת. תלכו למקום הזה. הנה רואים את האוטובוס שספיידרמן תקע שם. לשם צריכים ללכת, אוקיי? מה זה? תעלו ככה. קיצר כאן. קחו את ה-XP הזה, לא חובה, אבל אם בא לכם 200 XP. ואז יש לכם פה חץ שמוביל אתכם לכאן. אוקיי. ועכשיו יש לכם פה את זה, סבבה? ואז יש לכם פה את זה. צריך להשיג ביג שילד, חלקית מטאור, וזה לא יודע מה זה. נראה לי רסיס של יעלום כתום כזה. עכשיו אני יכול להגיד לכם איפה כל שלושת האלה. אוקיי. תיכנסו למפה. אתם רואים את הבית הזה כאן, אוקיי? זה לא נמצא פה, נמצא ליד כאן. כן? ואז תלכו, זה המקום הראשון שלנו. אנחנו הולכים להשיג את האבן הזאת עכשיו, סבבה? רסיס מהחלקי. אוקיי. כשאתם פה, אתם יוצאים ככה לכאן. אוקיי. עכשיו, הנה יש לכם פה את זה. הנה שם, רואים את הסימון? אוקיי, ואז אתם צריכים ללכת לשם, ואני אחסוך לכם את זה. אוקיי, חברים. הלכתי לכאן, הנה הסימון. אתם פה, בזה, הולכים, עד שאתם רואים... רגע, אני אבטל רק את הסימון. הפרע לי, אוקיי. אתם הולכים ואתם רואים את הערימת זה. רואים? לוקחים את זה, הנה יש לכם. את זה. מה שעכשיו הייתם צריכים. קיצר. הנה, כזה, סבבה? אוקיי, עכשיו, לסימון הבא שלנו, אני רגע אעשה זה. אוקיי. עכשיו. אוקיי. עכשיו, הזה הבא שלנו. אתם צריכים ללכת לאזור השלג. שנמצא כאן, אוקיי. אז במקום עכשיו ללכת לשם וזה, יש לי אופציה אחרת. רואים את זה כאן? אז תלכו לכאן לסנואו זון. נראה לי סנואו משהו. לכאן, תלכו זה ובום. אוקיי. אז תעלו על המגדל הזה. רגע. הנה. כאן המגדל הזה, תעלו כאן. אז שאם אתם כבר ככה, אז תלחצו על זה. יהיה לכם פה פעמים, אל תהרגו אותם. אם בא לכם תהרגו, כן. אז מכאן, צריכים ללכת לכאן, לרמה, ואז להשיג את זה. הנה, השגתם את הזה השני, ככה זה אמור לראות. אוקיי. עכשיו, תהרגו את עצמכם ככה, אתם הולכים לככה, לוחצים על זה, ולוחצים על זה, ולוחצים ככה, ואז אתם מתים. וזה חוסך לכם מלא זמן. אוקיי. עכשיו, החלק השני, הוא נמצא בית הפשע. עכשיו, תראה, הנה, גם לפה תלכו לחווה, בום. עכשיו, אתם צריכים ללכת לכאן. אוקיי, הנה, הלכתם לכאן. תרגו אותם. עכשיו תיכנסו לבית. אתם לגיטימיים. עזבו את כל הגולד שיש פה, סבבה? כי אתם עולים פה במדרגות ככה. רואים את זה, תעלו לזה כאן. עכשיו רואים את כל זה כאן. צריכים ללכת לכאן. הנה יש לכם גם פה. גם פה יש לכם עלייה. לכאן, אוקיי? אז אתם הולכים לכאן. ולוקחים את הביג שילד. הנה יש לכם את כל המוצרים, אוקיי? עכשיו תרגו את עצמכם עוד פעם. אוקיי? אתם רואים את עצמכם, אבל עכשיו אתם הולכים אותו דבר לבניין. הנה
אוקיי, אז אתם הולכים עוד פעם למקום הזה, איפה שיש את החץ הזה. נכנסים לכאן. אוקיי, ועכשיו רואים יש לכם את כולם, אתם עושים ככה. ואז הנה, יש לכם, קבלים כרטיס, אוקיי? ואז מי שלא יודע מה הכרטיס הזה עושה, קודם כל, תהרגו את עצמכם. כל מי שכזה, הוא פותח למשהו מטורף. אוקיי, הנה, אז רואים, אתם צריכים ללכת להר הגעש. אתם רואים שיש פה פתח, כאילו, צריכים ללכת לשם, סבבה? אוקיי, הנה, אתם לא יכולים לפתוח את זה, הנה. בעזרת הכרטיס הזה, אתם פותחים את זה, שנכנסים למערה המטורפת הזאת. להר הגעש. אתם צריכים לעשות את זה. אל תדאגו, מי שדורך על זה, שאתם מוריד לו HP 1. אוקיי, תעשו את כל המסלול הזה. הנה, גם יש לכם פה, עזבו, לא משנה, קיצר. הנה, יש לכם פה קטנה. אתם יכולים ללכת איתה לכל מקום שבא לכם. לא משנה איזה מקום זה. זה הקטנה. אוקיי, ואז מי שרוצה לצאת, הנה רואים לחץ, לוחצים כאן. אוקיי, אז תהרגו את עצמכם. אוקיי, זה הסוד הראשון שלנו. אנחנו עושים עוד אחד, סבבה? יש לנו עוד אחד ואז זהו. אוקיי, לכו עוד פעם לשלג. זה הולך להיות קצר לעומת האמת. אוקיי. הנה, יש לכם פה את זה, אתם רוצים להיכנס, נכון? אתם צריכים להשיג שלושה אלו, אוקיי? אז הנה, בואו תראו איך משיגים אותם. לכו לכאן. צריכים ללכת עוד פעם לכאן. תעזו, אל שתיגעו בזומבים, הם סתם מעצבנים. אתם הולכים למכולה הזאת כאן, נכנסים. יש לכם פה את זה, אוקיי? עכשיו, תהרגו את עצמכם, רגע. סבבה, אוקיי. עכשיו אתם צריכים ללכת לכאן. כאן, מאחורה, לכאן. אז תלחצו לשדה תעופה. הנה, ואז זהו, יש לכם את זה. הנה, איפה שיש פה את כל האבנים האלו, שעשינו את הסוד הראשון. צריכים ללכת לשם, לזה. אוקיי? אוקיי, צריכים ללכת לכאן. סבבה? והנה. תעזבו, יש פה בוטים, עזבו אותם, זה פשוט סתם מפריע. עכשיו הנה המכולה. מכולה של אלו. כאן. ללכת לכאן ולחוץ על זה ולהרוג את עצמכם. עכשיו, אוקיי. עכשיו יש לכם 2 כאלו. סבבה. עכשיו האחרון. אתם צריכים למצוא לבד. כן, כן. סתם, לא, סתם. כלום. זה כאן, רואים מכאן לכאן, אוקיי. הנה המקום פה, אוקיי. עכשיו תעלו לכאן למעלה. זה כאן, הנה. אז יש לכם פה את המכולה הזאת. לכאן. עכשיו, יש לכם את שלושת האלו. תהרגו את עצמכם. אוקיי. תלכו לכאן לזה. והנה יש לכם. תראו, זה לא המכולה, זה סתם איזה משהו, אוקיי? זה כלום. יש לכם, שחקתם את שלושם, נוחתים על זה. בום. אז הנה יש לכם פה זה. אתם לא יכולים להשתמש בזה. אבל יש לכם את זה. זה משהו טוב. הנה, יש לכם פה גם XP. XP.
יש לי קצת, הנה, 2500 XP. בקיצר, הנה יש לכם פה את זה. זהו. מה זה? אין לי מושג מה זה. טוב. חברים, זה... אוקיי. אז זהו, שמנו את שתי הסודות. אוקיי חברים, זה הסרטון שלנו להיום, מקווה מאוד שנהנתם. וזהו, זה הסרטון שלנו. עשיתי שתי סודות. אני אעשה לכם בהמשך עוד סודות. אם נגיע בסרטון הזה ל-52 לייקים, אני אעשה עוד סרטון של GTA ואעשה לכם עוד סודות. אוקיי, אז יאללה, ביי.